אני זוכר שפעם ראשונה שהלכתי שחור לבן, אז אני פחדתי, אמרתי, רק שאף אחד לא שאל אותי איזה הלכה ברחוב, שלא יודע מה לענות לו. גדלתי בנתניה, בבית חילוני. יש לי שתי יכולות שגדולות ממני, אקדמיות, בית די סטנדרטי. אמא עליה שלום הייתה המורה לאומנות, ואבא הוא ימי. למדתי בתיכון במאות מחשבים. בית חילוני קלאסי. לא היה לי הרבה מגע עם אנשים דתיים בתור ילד, אפילו בתור נער גם. עיקר החוויות הדתיות שלי היו סביב השולחן המשפחתי וחגים. למזלנו יש לנו דוד שהוא מסורתי, מסורתי באמת. והוא הפך את החגים למשהו מעבר לבוא נאכל. היינו עושים אפילו סדר פסח כלחתו, היינו אוכלים בסוכה, בסוכות. אני, כשהייתי מסתכל על אדם דתי, אז חשבתי שבמקרה הטוב הוא עושה את זה כי ככה הוא חונך מהבית, במקרה הפחות סימפטי, חשבתי שהוא פרימיטיבי, סליחה. בעיקר מה שאוזלנו מהתקשורת, לא היה לנו איזשהו מקור אחר לדעת. היינו בטיול בכנרת, אני ועוד שלושה חברים. נחמד, סטנדרטי כזה, זה הסוף שבוע. ואני זוכר שלקראת סוף הטיול, אחד החברים פתח ספר והתחיל לקרוא, והיה שם כל מיני רעיונות ממש יפים, על עניין של אגו ועניין של להיות צינור לאחרים, ואיך להשפיע ואיזה אושר זה יכול לגרום לך. ומשם התחיל מסע חיפוש ארוך ארוך ארוך, שעבר בהרבה מקומות. התחלתי מלקרוא כל ספר של אושו כמעט שהיה בעברית, אני זוכר. אבל זה לא הספיק לי, הרגשתי שצריך לעשות יותר. אז גם התחלתי ללכת לפסטיבלים של אושו, הלכתי לאשרם במדבר, הייתי בפסטיבל אושו בבית אורן. הייתי מתרגל הרבה מדיטציות, הייתי מאוד רציני בעניין הזה. ואיכשהו הגיע לידי ספר של בודיזם, וראיתי את הספר ואמרתי, וואו, אושו זה שטויות, כאילו איזה רעיונות יפים יש פה. והתחלתי ללמוד בודיזם, והתחלתי לתרגל, והייתי מתרגל למדיטציות, והייתי לומד, והייתי השקעתי. ובסופו של שלב הרגשתי שזה לא זה, זה הכל מתורגם, זה הכל יד שנייה. אם רוצים לדעת באמת, אז צריך לטוס להודו, איפה שכל הבודיסטים נמצאים. טסתי לבד, רק בדקתי עם המורה שלי לבודיזם קודם, איפה המקום שהיא למדה, זה היה בתושיטה בדרמסלה. אני דופק בדלת ושלום, אני רוצה ללמוד, ואז אומרים לי, תראה, אתה צריך להירשם באינטרנט, אין לנו עכשיו קורסים פתוחים. ירדתי מהם קצת. אבל הייתי שם, ולמדתי, ועד שחיכיתי שהקורס התחיל, עשיתי גם דברים אחרים. חזרתי בתחושה של מיצוי. כל התהליך הזה של החיפוש, זה מין חוויה כזאת שמאוד ממלאת מצד אחד, אתה מרגיש חוויות מאוד חזקות, אבל מצד שני, עדיין זה, עדיין אתה יוצא ריק. זאת אומרת, משהו חסר, זה לא זה. הגעתי לארץ, וחבר אמר לי, בוא לפגוש את הרב שלי. ואני אמרתי, בסדר, אני רוצה להגיד שאני זרמתי. אני גם לפני זה הייתי בסמינר של ערכים, אבל לא תפסו אותי כל כך. ואני הולך לשיעור, ולומדים מסכת סוכה. ואני לא מבין מה זה שעמום הזה. כאילו, מה, זה רוחני, אני מכיר דברים אחרים, מדיטציות, חוויות גבוהות כאלה. מה זה ללמוד? זה כמו שיעור בבית ספר. מה התלהבות? לא התלהבתי. השיעור נגמר. ואז הוא אמר לי, בוא לדבר עם הרב, אמרתי, טוב. הוא עשה לי רושם טוב. יצאתי משם מין צ'קליסט כזה, סוכה זה משעמם. חס ושלום. והרב מעניין. הרב הזה מעניין. ואז זה היה על תקן של חוג. הייתי מגיע פעם בשבוע, עם פה ושם, מדבר עם הרב. והיה לי שיחות ארוכות איתו. הוא אמר לי, פה זה נעשה ונשמע, קודם כל תעשה. אחר כך, תשובות יגיעו. ומאוד שמחתי עליו, אז נתתי לו את הקרדיט הזה. באותו זמן, אני למדתי לימודי קרקס בסנציאל. הייתי עוסק בג'אגלינג כבר הרבה לפני. אבל בעצם הבית ספר הזה סוגר לך כל מיני תחומים אחרים, נגיד עניין של מחול, או איך להציג דברים, פרזנטציות, קצת משחק, קצת ליצנות. אני לא ליצן. אז היה לי מין סדר יום כזה של, אוקיי, אני הולך לסנציאל בבוקר, בערב אני הולך
שיעורי תורה פה ושם, עדיין לומד בודיזם, מתלבט, לא מתלבט, כאילו קצת מסובך עם עצמי, קשה להחליט. אני זוכר רגע אחד מאוד ספציפי, רציתי לעבור דירה לתל אביב, ומשהו מהחוזה קצת לא היה במקום, קצת דברים מתפקששו מול הסוחרים, והרגשתי מאוד לא נעים. ואני זוכר שתייעצתי עם הרב, מה לעשות? ועצם המחשבה התייעץ איתו, אני לא יודע למה זה קרה. זה לא היה משהו שהייתי עושה. הייתי אדון לעצמי, הייתי עושה לבד. מקסימום הייתי שואל איזה חבר או איזה גיס. אבל הרב היה חכם, והוא ידע להקשיב. ואני זוכר שתייעצתי איתו. הוא מאוד הרגיע אותי בשיחה. ובאיזשהו שלב השיחה הוא אומר לי, אתה שם לב שאתה מתייעץ עם רב, נכון? ופתאום אני כזה, מה זה? אני נהיה דתי, מה קורה לי? הייתי בלימודי הקרקז, והתחלתי לאט לאט להוסיף עוד מצוות. התחלתי לשמור נגיעה, זה היה מאתגר שם. התחלתי להתפלל ערבית, התחלתי להניח תפילין בבוקר. לא חשבתי שאני דתי, לא חשבתי שאני... חשבתי שכמו שלמדתי בודיזם, אז ככה אני עכשיו למד יהדות. ופתאום איזה יום אחד אני מסתכל במבט לאחור ואני אומר, וואו, אני בעצם דתי בשביל ששמתי לב, ועכשיו רק נשאר לצאת עם זה, להפנים את זה. ובאמת נגמרה שנת לימודים, אמרתי לרב שלי, הולכים על זה, אני הולך על זה. והלכתי לשיבה בקריית מלאכי לתקופה, התחלתי ללכת פחות בגנים של הקרקס ויותר בגנים של שחור לבן, יותר אלגנט. ומחוג זה נהיה מחייב. שצריך רב, חייב רב, זה סיפור אחר לחלוטין, אם לא היה לי רב. זה מסע שאי אפשר לצפות, לצפות אותו. זאת אומרת, אם שואלים אותי מה זה יהדות, שאלו אותי מה זה יהדות, לפני שהתחלתי ומה אני יודע על היום, או איך אני חושב שאני אהיה בתור אדם דתי, או מה עם הקשיים, לא הייתי יכול יותר לדעת. הרבה פעמים צריך מישהו שמכיר את התהליך, מישהו מבחוץ, ואני ממש מרגיש ש... אסיר תודה לרב שלי. ברגע שהבנתי שזה זה, התחלתי ללכת עם כיפה בקרקס, זה היה יותר קל, שם אנשים יותר מקבלים, יותר קל. ואז התחלתי ללכת עם כיפה בשכונה, התגובות הראשונות זה מי מת, מי נפטר. אני זוכר שפעם ראשונה שהלכתי שחור לבן, אז אני פחדתי, אמרתי, רק שאף אחד לא שאל אותי איזה הלכה ברחוב, שלא יודע מה לענות לו. שאמרתי לאבא שלי שאני חוזר בתשובה, הוא לא אהב את זה. אני רוצה להגיד שם אנחנו מסדרים מצוין, אבל הוא לא התלהב. היה לי יותר קל להגיד לו שאני טס לאודו, לא נמתי אני חוזר, מאשר שאני חוזר בתשובה. היום אני רואה את היהדות כשרשרת ארוכה, שאנחנו חוליה ממנה, וזו זכות גדולה. זה לא משהו ישן, שעוד איכשהו מדדה בשטח. זה משהו חי ובועט. זה משהו רלוונטי היום, כמו שהיה לפני 4,000 שנה. אז היום אני נשוי באושר, אני מנהל אורח חיים חרדי, לומד בערבים, עובד, שער הזמן מנסה לנצל אותו כמה שאפשר, אם זה לעוד לימוד, או אם זה לפתח תחומים אחרים שמעניינים אותי, שגם בסופו של דבר התגלגלו והתרמו לי לאורח חיים הדתי. עדיין שומר על הקשר עם אותם חברים שהיו לי פעם, כמובן שיש דברים שאי אפשר להגיד היום, או הרבה נושאים שצריך כזה נורא לשנות במהירות, אבל אני חושב שגם... מי שהיה עד לכל התהליך יעיד שזה שינוי מאוד מבורך ומאוד לטובה. גם העשייה היותר גשמית, נגיד עבודה, אז אני מנסה להביא אותה למקום דתי.